אמא אלופה בקוסקוס. אמא את אלופה בשחייה. אמא אלופה בכדורגל. אמא מקום ראשון בהכל. את האמא הכי טובה בעולם. בהצלחה בעבודה. טוב, אמא שלי ממש רוצה לפרגן לך על המסירות שלך לעבודה כגננת מובילה כבר כל כך הרבה שנים. באמת על המסירות הענקית שלך לתפקיד, על הדאגה, על שימת לב לפרטים הקטנים, על לשים לב לכל אחת ואחת, ולהתייחס ולהקשיב ולשמוע, ובאמת לתת את כל הלב והנשמה באהבה גדולה, ולתת לכל אחת את הזמן שלה כאילו היא אחת ויחידה. וזה באמת דבר שכל כך מאפיין אותך, הלב הגדול שלך והרחב והנתינה אינסופית. זה דברים שאני ממש כל יום מחדש לומדת ממך ומשתדלת ליישם אותם אצלי. וזהו, ואני אוהבת אותך המון ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אמא, את מובילה ומדריכה הכי אלופה בעולם, אוהבים אותך. אמא שלי היא הבחורה הכי מצחיקה שאני מכירה, הכי צלילה והכי זורמת, והיא החברה הכי טובה שלי. לאמא הכי מדהימה בעולם, הכי טובה בעולם, אני אוהבת אותך הכי בעולם, את דמות להשראה, את מודל חיקוי, את כל הסובבים אותך, אוהבים אותך, את מדהימה, אני אוהבת אותך הכי בעולם. מיכל אלביליה, אמא שלי, האישה שאני הכי מעריץ בעולם, שתמיד יש לה סבלנות, יש לה בינה, האישה שתמיד אהובה על כולם, לא שופטת, לא תכיל אותך, היא תמיד תהיה שם בשבילך. כל מה שאני אגיד לא יתאר חצי ממה שאמא שלי, אבל אמא שלי מושלמת. אמא שלי היא הבן אדם שצריך עזרה. אמא שלי הראשונה שתציע את העזרה ותביא אותה בצורה הכי מושלמת שיש. אמא שלי חרוצה, אמא שלי דואגת, אמא שלי אכפתית, אמא שלי מדברת תמיד טוב על כולם. אמא שלי היא מושלמת, באמת, כאילו, היא הכל. Created using Powtoon.